אנחנו בשיעור מספר 3, מערכת הקשר ומעבור ל-GMDSS. נתחיל במכשיר הקשר. כן, מה זה מכשיר הקשר? והדוגמה למכשיר הקטן שיושב פה, אפשר לדבר איתו בכלי שיט אחרים או עם תחנות חוף. כן, אפשר לעשות איתו עוד כמה דברים, כי זה מכשיר קשר ימי. אפשר לשלוח בו גם הודעות מובנות, בעזרת מערכת DSC שנמצאת בפנים. אוקיי, השם הלא כל כך זורם, המקבש תגם הזה, כן, מקלט משדר תדר גבוה מאוד, באנגלית אנחנו קוראים לו VHF, Very High Frequency, זה קשור לתדר של הגלים שהוא משתמש בהם, כן? לקחו תחום תדרים שנקרא תדר גבוה מאוד, תכף נדבר על מה הכוונה בתדר גבוה מאוד, שיחידת המידה היא הרץ, אז זה בין 30 ל-100 מגה הרץ, זה תחום התקשורת הימית, שמבין ה-30 ל-100 מגה הרץ האלה, לקחו תחום יותר קטן, בין 156 מגה הרץ ל-174 מגה הרץ, שזה בעצם התחום תדרים של התקשורת הימית, כן? זאת אומרת שאם אנחנו נדבר עכשיו בים, אם נפליק קרוב לחוף, לא נשמע את התחנת מוניות או את המשטרה שיושבים על תחום תדרים טיפה שונה, כן? אנחנו בתחום תדרים בין ה-156 ל-174 מגה הרץ. ועכשיו, מה הכוונה בגל? מה זה התדר? רגע, שאלה ראשונה מתוך המבחן, לדוגמה, מהו תחום התדרים במכשיר VHF ימי? עכשיו דיברנו על זה. אנחנו יודעים שזה תדר גבוה מאוד, אבל בתוך התדר גבוה מאוד תמצאו את זה ליותר. אז אפשר לראות, ב' לא, ב' זה ה-VH, זה כל התדר גבוה מאוד, אבל התדרים הימי זה יותר מכונס. הימי זה בין 156 ל-174. כן, אז לצורך העניין התשובה פה היא ג'. נכנס לתחום התדרים הגבוהים מאוד, כן? אז כדי להבין מה זה תדר, בואו נבין קודם כל מה זה גל רדיו, כן? גל אלקטרומגנטי, שזורם במהירות האור, נכון? מתפשט בצורה כזאת, סינוסית כזאת. כשאנחנו מדברים על high frequency ו-low frequency, אפשר לראות את ההבדל ביניהם. high frequency זה תדר גבוה מאוד, יש הרבה תדרים פר יחידת זמן, הרבה סינוסים כאלה פר יחידת זמן, זה גל ארוך יותר, זה פר יחידת זמן, כן? כמה תנודות בשנייה הוא עושה? נמדד בהרץ, מספר הגלים בשנייה. גובה הגל, בעצם גם האמפליטודה, זה כמה גבוה הוא, מכאן לכאן, הוא יכול להיות גבוה מכאן לכאן. כן. שימו לב לדיאגרמה, איך ההרצים עולים ככל שהתדר יותר גבוה. ככל שהתדר יותר גבוה, יש יותר גלים, פר יחידת זמן, ההרץ יותר גבוה. זה בעצם ככה מתפשט מהאנטנה, נגיד זה אנטנה, והיא משדרת, ככה מתפשטים בין העגלים, כן? לכל הכיוונים, מתפשטים בין העגלים. כן, עכשיו, אם אני כלי שיט ששדר ומישהו אחר מאזין על אותו תדר, האנטנה שלו תקלוט את זה והוא יוכל לתרגם, המכשיר קשר יוכל לתרגם את השידור לדיבור. איך זה קורה? השדר שמדברים בעצם מולבש על הגל הנושא, נגיד זה גל נושא, רואים הוא אחיד, כן? ואם יש גל מידע שמלבישים את הגל המידע הזה, בשיטה שאנחנו קוראים לה FM, זה משנה קצת, אתם רואים זה משנה קצת, הדיבור משנה קצת את התדירות, אבל באמת בקטנות, זה משנה בקטנות. זה נקרא אפנון של גל מאופנן, זה גל אלקטרומגנטי שהלבישו עליו אולי את השדר הקולי, כן? זה הפך לאיזשהו... באנגלית זה מודוליישן? מודוליישן, כן, בדיוק. Frequency modulation, שיטת ה-FM זה כשהתדר עצמו משתנה מעט, כל פעם שיש דיבור. אתם רואים? כן? אז המשדר מלביש את הגל, את גל השדר על הגל הנושא.
ובצורה מאופננת הגל בצורת ה-FM. ככה עובד מכשיר הקשר ב-FM. מה זה AM לעומת זה? תפנון זה הרכבת גל עושה. AM, הסיגנל שלי מולבש בצורה שמשנה דווקא את האמפליטודה של הגל, את הגובה גל. כן? ב-FM זה משנה את התדירות. כן? אמפליטוד מודוליישן ופריקונסי מודוליישן. כן? בפריקונסי מודוליישן אתה תשמע את זה יותר חד. אבל באמפליטוד אפשר לשמוע את זה יותר מרחוק, אתה שומע את זה הרבה פעמים רעשים ככה. פעם היה AM ברדיו, יש עדיין תחנות רדיו שמשדרות AM, זה שיטת האפנון שלהם. כן? השאלה היא איך אתה מרכיב את הגל השמע על הגל הנושא. אם זה בצורה של שינוי אמפליטודה או שינוי פריקונסי. אז בואו נראה שאלה מתוך המבחן, לדוגמה, בשיטת תפנון מסוג FM, Frequency Modulation. כן, משנים את אמפליטודת הגל הנושא, אמפליטודה אמרנו זה גובה הגל, זה AM דווקא. משנים את פאזת הגל, או משנים את תדר הגל הנושא, כן, אבל זה בהתאם למידע המשודר. לא, תעני על שאלות, זה ייכנס אוטומטית. זה לענות על שאלות. כן, אז במכשיר הקשר אין לנו רק משדר, יש לנו גם מקלט. הוא קולט באוויר את הגלים שאמנותו תדר, ומתרגם אותם, נכון? המקלט מתרגם אותם לגל שמע, זה שמועבר לרמקול. בסדר? פשטות, אנחנו לא ניכנס יותר מדי לפיזיקה של זה. האנטנה היא האמצעי שמשדר וקולט. כן? בשידור היא מקבלת זרם חשמלי והופכת אותו לגל אלקטרומגנטי, משדרת, ולהפך בקליטה היא מקבלת גל אלקטרומגנטי ומעבירה אותו למקלט כזרם חשמלי שהוא הופך לגל קול ברמקול, ואז אפשר לשמוע כך. כן, עכשיו, לאנטנה יש גם חשיבות לאורך שלה. רואים את האנטנה הזאת? אומרים שככל שהאנטנה יותר קצרה היא משדרת תדר יותר גבוה. כן? תדר יותר גבוה. תדר אגב היותר גבוה אפשר לשאת עליו יותר מידע, ודיבור יכול לעבור תדר גבוה, אבל הוא חייב קשר עין עם אנטנה אחרת. הוא יכול, אם הוא נתקע על תדר גבוה, נתקע במכשול, הוא לא יעבור אותו, הוא יכול לאבד את האנרגיה שלו יחסית מהר. וגם אנחנו אומרים שחובה להחזיק ביחדה אנטנה ספייר. ולמה זה קורה? כי האנטנה, זאת האנטנה, המכשיר קשר הזה, היא צריכה להיות הגיונית ממוקמת בנקודה הכי גבוהה ביחדה. תמיד זה על ראש התורן. למה זה? ככה היא יכולה לשדר יותר רחוק. היא יכולה לקלוט יותר מרחוק. אם היא תהיה נמוך, אז היא תקבל הסתרות יותר. היא לא תוכל, ככל שאתה יותר גבוה, הרי קו העין שלך, יכול ללכת יותר רחוק אל האופק, כן? לדעתי עברתם על זה, לא? על גובה צופה, לא עברתם גובה צופה? כן, אז זה בדיוק על אותו רעיון. מכשיר קשר, VHF, Very High Frequency, צריך קשר עין בין אנטנה משדרת לאנטנה קולטת. אם יש מחסום, הר, גבעה, משהו, זה לא יעבור טוב. מה, לי נמסר? מה צריך נמסר באמת, שימסור את השידור. כן? כן? יופי. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נדבר על סוגי גלים שיש, כל מכשירים, כל מכשירים. כן. אמרת אנטנה נוספת, בגלל שיש סיכוי לטסט לאנטנה, בגלל זה לא? נכון, למה אנחנו צריכים, אז אם שמנו אותו על ראש התורן וחלילה קורה משהו שם, או אם נפל התורן, נפלה אנטנה, יש לך אנטנה ספייר. אתה יכול לחבר אותה ישירות למקלט, למכשיר, בדרך כלל צריך להיות 10 מטר כבל, מינימום, ככה אומר הוראות השייט, אתה תולה אותה במקום הכי גבוה שאתה יכול, ממה שנשאר לך מהתורן אולי, ותוכל לשדר הכי רחוק שאפשר. בגלל זה חייבים לשאת אנטנה ספייר, שיכולה להתחבר ישירות למכשיר הקשר. כן, עכשיו יש לנו כמה סוגי גלים שהמכשירים שלנו משתמשים, כן? מכשיר הקשר משתמש ממה שאנחנו קוראים לו VHF. כן, אבל המכשיר הזה שלידו לדוגמה,
שיש לנו פה זה נאבטק, זה מכשיר אחר, הוא מקבל הודעות מתחנות חוף, הוא משתמש בתחום תדרים אחר של גלים. הוא משתמש לדוגמה בגלי קרקע. כן, גלי קרקע. זה גל שיורד מהאנטנה, זה גל ארוך יותר, זה לא גל קצר, והוא יכול גם ככה להגיע למרחק יותר גדול, כי הוא יכול די לעבור מעל מכשולים, ואם אתה משדר אותו בים, שאין לך הרבה מכשולים, הוא יכול להגיע ל-200 עד 400 מייל הגל הזה. בתדר יותר נמוך? הוא בתדר יותר נמוך, נכון. בתדר יותר נמוך. גל קרקע מאופיין בתדרים נמוכים, לא very high frequency, medium frequency. כן, וגם לזה יש איזה מספר שאפשר לתת על הדבר הזה. הוא אינו דורש קו ראייה בין האנטנות, בין אנטנה משדרת לאנטנה קולטת. כן? זה הכוונה בגל קרקע, ואנחנו נראה איזה מכשיר משתמש בגל קרקע. יש עוד סוג גלים, כן? שהם ב-high frequency, לא very high, ב-high frequency, גלי רקיע, שהם מתפשטים, הם יכולים לפגוע בשכבה באטמוספירה שנקראת יונוספירה, בשכבה תאונה כזאת, שהיא בעצם כמו מראה, עושה רפלקציה לגל. ואז בעצם הוא יכול להגיע הרבה יותר רחוק, הוא לא ישיר, הוא פוגע ומוחזר מהיונוספירה. אגב, השכבה הזאת יש לה הבדל בין היום ללילה, היא נבנית ביום ובלילה היא עולה יותר לגובה, כן? זה חשוב, יש איזו שאלה. אבל הוא לא דורש קו ראייה בין אנטנת הקליטה לאנטנת השידור. כן? גם בגל רקיע יש לנו חלק מהמכשירים משתמשים בתדרים של הגל רקיע. כן? מה? איזה מכשיר? גם זה משתמש בגל רקיע. גם בגלי קרקע? גם, יש לו אפשרות. אני חושב שבמקביל, או שאתה יכול גם להגדיר אותו, אתה יכול להגדיר אותו. מדוע יש צורך לפעמים לשנות את תדר השידור בלילה בזמן הקמת קשר בתדרי HF? וזה הכוונה לגל רקיע. כן, יופי, הנה. תראו על זה. אתם רואים כזאת תשובה על גלי רקיע, שזה בתחום תדרים של ה-high frequency, אז אתם יודעים, אוקיי, אז יש לי גובה יונוספירה שונה, ובגלל זה, יפה. עכשיו, דיברנו על גלי קרקע, גל רקיע, הגלים הישירים, כן? הגלים הישירים, שזה ה-very high frequency, וזה שוב מחזיר אותנו למכשיר הקשר, כן? הם צריכים קשר עין, אמרנו, בין אנטנות, וככל שנמקם את האנטנה גבוה יותר, ככה נוכל לשדר רחוק יותר וגם לקלוט יותר מרחוק. זה הגל שעליו בעצם עובד ה-VHF. ה-VHF, כי זה ה-very high frequency, זה נקרא גל ישיר, very high frequency, הנה, מאפיין תדרי השידור ומכשיר הצגה, התדר גבוה מאוד. כן, וזה מאפשר לי לדבר בטווחים מאוד מסוימים, לדוגמה, לוקחים טווחים ממוצעים, כן? טווחים ממוצעים, במיילים חבר'ה, במיילים, מה הטווח קשר בתדר גבוה מאוד? עם יחטה נוספת שהיא בערך גובה אנטנה, בוא נגיד 18 מטר, 20 מטר מעל פני המים, לגובה אנטנה 18 מטר, 20 מטר בפני המים, בגלל הקומיות כדור הארץ יש לי מגבלה, בערך 15-20 מייל, זה עם יחטה נוספת, זה התחום שאני יכול לדבר מכשיר הקשר. אם היחטה מוקמת 200 מייל ממני, היא לא תקלוט אותי, אני לא אקלוט אותה, כן? אבל עם תחנת חוף, התחום עולה. נכון, האנטנה דוגמה של RCC חיפה, תחנת החוף בישראל, נמצאת על ראש כרמל. גבוה. אז אפשר לקלוט יותר ולשדר יותר מרחוק. אגב, תחנת חוף יש גם ממסרים לאורך החוף, אתה יכול לדבר באשקלון, אתה יכול לדבר עם חיפה, יש ממסרים. אבל צריך להבין את זה שהטווח הוא מוגבל. מה גודלה, במה תלוי גודלה הפיזי של האנטנה? ממה שדיברנו. מה שדיברנו, דיברנו רק על א'. אנחנו דיברנו רק על א', דיברנו גודל האנטנה תלוי בעוצמת, בתדר שלה. ככל שיותר קצרה, התדר יותר גבוה. תנו למסיחים להסיח אתכם.
אוקיי, אז כשאני עכשיו במכשיר הקשר ואני רוצה לדבר עם מישהו, אני לא מתחיל להעביר את התדרים פה 156, 160, לא. כבר קבעו ערוצים, כן? קבעו ערוצים, משהו כמו כמה 57 ערוצים, אנחנו לא משתמשים בכולם, יש כמה ערוצים עיקריים שנדבר עליהם, אבל כל ערוץ יש לו את התחום תדר שלו, בסדר? וקבעו את הערוצים לפי מטרת השימוש בערוצים, כן? לדוגמה, ערוץ 16, חוץ מארצות הברית, כן? ארצות הברית הם החליטו לעשות את ערוץ 9 לעשות את זה. ערוץ 16, שזה ערוץ שאתם תכירו אותו, זה ערוץ שמאזינים עליו כל הזמן, זה נקרא ערוץ מצוקה. כולם אחראים להקשיב לו, להאזין לו, אם אתה רוצה לדבר עם מישהו אחר, אם אתה יודע שהוא מאזין ל-16, אתה תעלה מולו ב-16, ואז תעביר אותו לערוץ אחר, כי עדיין ערוץ מצוקה צריך להישאר פנוי לאירועי מצוקה, או להאזנה, כן? זה דוגמה. בואו נראה עוד איזה ערוצים יש לנו. אז ערוץ זה לא... ערוץ זה לא התדר? ערוץ 16 דוגמה, התדר הוא לא 16, אבל ערוץ 16 משדר בתדר מאוד מסוים שנקבע לו, 158 או 157 מגה, אז נראה, תכף תראו את זה, אתם לא צריכים לזכור בדיוק את התדר, על איזה תדר ערוץ 16 מדבר, אתם כן צריכים לדעת, הערוצים כבר מוזנים ומוגדרים במכשיר קשר ימי. לא התדר אחד, הוא רצה תחום תדר, לא? 16 התדר אחד. תדר אחד. מהו התנאי העיקרי הקובע את טווח השידור בתחום VHF? קו ראייה של אנטנה. כן? הנה דוגמה, ערוץ 16 משדר ב-156.8 מגה-הרץ, אבל הוא גם קולט ב-156.8 מגה-הרץ. הוא פשוט, השידור והקליטה על אותו תדר, זה נקרא סימפלקס. רוב הערוצים שלנו ככה, ויש לנו גם ערוצי דופלקס, שאני משדר בתדר 157.2, אבל הקליטה היא בתדר אחר. עדיין הערוץ נקרא 24. ולמה צריך את זה? בתקשורת עם תחנות חוף. רק עם תחנת חוף אני דוגמה יכול לדבר בערוץ שהוא דופלקס, 24. לעומת זאת, אני לא יכול לדבר עם יאכטה אחרת שהיא על ערוץ 24. רק בערוצי סימפלקס אני יכול לדבר עם כלי שיט אחרים, רק עם תחנות חוף, והגדירו את ערוץ 24, 25, 26 ו-27 כערוצי דיבור עם תחנת חוף. כן? התחנת חוף יודעת גם היא אומנם תקבל על 157.2, אבל היא תשדר על 161.8. כן? רק בין כלי שיט תחנות חוף, או בין שתי תחנות חוף בו זמנית, אבל לא בין כלי שיט לכלי שיט. כן? מתי תבחר לשדר בסימפלקס או בדופלקס? חבר'ה, אתם לא יכולים לבחור. אתם לא יכולים לבחור באמת. כי זה כבר מוגדר במכשיר. אבל כן, אם אתם תבחרו לדבר על ערוץ 24, שהוא ערוץ דופלקס עם כלי שיט אחר, אתם לא תקבלו שום תגובה. זה בגלל שהשידור והקליטה הם על תדרים אחרים. רק תחנת חוף זה הפוך אצלה, ואפשר לדבר איתה כך. רק עם תחנת חוף. כן, אז למעשה, סימפלקס ודופלקס אתם לא קובעים, זה קבוע לכם כבר במכשיר. כן? הוא לא מכוון תמיד על דופלקס, לא על סימפלקס, זה בהתאם לערוץ שאתה בוחר. ועוד שאלה, מאותו תחום, כדי לחדד את הנקודה, במעבר לאילו ערוצים ומאיזו סיבה, יובא לקשר, קשר דיבור, בין שתי ספינות. ועכשיו תסמנו את התשובה שלא נכונה. אתם רואים את זה? חכמים פה. בואו נתחיל מד' במעבר לכל ערוץ בלי להזין תחילה אם הוא תפוס בתקשורת החוקית. יכול להיות מצב כזה. 17, עוד לא דיברנו על זה, אבל ערוץ 17 מספק, הוא בהספק נמוך, 1 וואט, תכף נדבר על ההספק. זה אומר שהוא לא יכול לשדר ולקלוט רחוק, הוא רק בתוך כלי שיט גדול, או בין כלי שיט לדינגי שלו, עובדים על 1 וואט, כדי לא להפריע לשאר הכלי שיט, או כדי לחסוך בזה. 25
הוא פועל בדופלקס, וזה נכון, אמרנו בין 24 ל-27, זה הכל דופלקס. כן? אז כל התשובות האלה בעצם אומרות שאתה לא תצליח לדבר איתו. ומה 13 הוא אומר? 13, א' זה ערוץ 13 משום שהוא מיועד מגשר לגשר של אוניות, עם אנטנות גבוהות משל ספינות. ערוץ 13 באמת הוא נועד בין ספינה לספינה, אנחנו מדברים על אונייה, כן, עם גשר. אין סיבה שאני אאבד את הקשר אם אני עובר לערוץ 13. כן, כל שאר התשובות, יש סיבה שאני אאבד את הקשר. מה? 13 זה מרים. 13? לא, 12 או 14. מ-12 או 14. 12 או 14. 12 או 14. אז מה זה בעצם ערוץ 13? מה משתמשים בזיקה? השאלה קצת הקדימה את זמנה, אנחנו תכף נגיע לזה, נראה את כל הערוצים או הערוצים העיקריים, למה הם משמשים. ערוץ 13 זה bridge to bridge, בין גשר של אונייה אחת, אתה שומע? בין גשר של אונייה אחת לגשר של אונייה אחרת. זה הוא משמש? זה דיבור ברוטין, כן, ה-13, כן. מה? בין אונייה לאונייה, או בין ספינה לספינה. יכול לעבור רגע לשאלה קודם? עכשיו, השאלה אומרת, למה אתה תאבד קשר בין שתי ספינות? סמן את התשובה הלא נכונה. אתה לא תאבד את הקשר בין כלי שיט אחר, אם תעבור לערוץ 13, כי זה ערוץ שמיועד לדיבור בין שתי ספינות. אבל אתה כן עלול לאבד את הקשר איתו, אם אתה תעבוד על אספקט נמוך. אם עברת לערוץ ולא שמעת שהערוץ הזה תפוס, אי אפשר לדבר בערוץ אם הוא תפוס. או אם עברת לערוץ 25, שהוא בקשר עם תחנות חוף. כן? זה הרציונל של הספינה. תכף נדבר על הערוצים, יותר לעומק. אז אמרנו שיש 57 ערוצים, והחשמל שהוא מקבל זה מהמצבר. זה 12 וולט או 24, תלוי איזה כלי שיט, רוב הכלי שיט 12 וולט, מקבל את המחשב, והוא נחשב צרכן כבד. זאת אומרת שהוא לוקח הרבה חשמל. קצת על כפתורי השליטה, יש און ואוף, להדליק אותו, יש ווליום, ויש כפתור מעניין, אגב ווליום זה אם אתם רוצים לשמוע יותר חזק, לא אם אתם רוצים לשדר יותר חזק, ויש כפתור שנקרא סקוולש, זה כמו הנחתת רעשים, מי שמכיר מכשיר קשר מהצבא או אתם מכירים את זה, אפשר לשחק איתו בצורה כזאת עם הסקוולש, שהוא מפסיק את רעשי הרקע ששומעים, כן? בואו נראה אם זה נדלק פה. מה זה רעשי הרקע? זה בעצם אם אתה רגיש מדי בקליטה, אתה שומע גם רעש לבן כזה. אתה מסובב אותו עד שהוא מפסיק את הרעש הלבן, בדיוק הרגע שהוא מפסיק, שם אתה רוצה להיות. זה אומר שאתה תהיה בשידור וקליטה טובים, או קליטה טובה, אבל לא יותר מדי רגיש. לא יותר מדי רגיש לרעשי הרקע. כן? הנה, זה הסקוולש. שומעים את הרעש הזה? לוקחים אותו טיפה, עד שהוא מפסיק, טיפה. קליק אחד ימינה, הנחתת רעשים, ועכשיו הוא ברגישות הכי גבוהה בלי רעשי רקע. זה הסקוולש, בסדר? צ'אנל זה בורר ערוצים. high and low, אני יכול להחליט באיזה וואט, באיזה עוצמה אני משדר. כן? זה חוסך לי בסוללה, או שזה גם יכול לגרום לכך שאני לא יפריע לכלי שיט רחוקים יותר אם אני רוצה לדבר עם מישהו קרוב. אם אני מכוון על 1 וואט, low. ה-high זה 25 וואט. אוקיי? זה בין 1 ל-25 וואט. עוד כפתור שהוא די חשוב במכשיר הקשר, זה ה-dual watch. זה אומר שיש לי משמרת כפולה. המכשיר מאזין בו זמנית, זה לא בדיוק נכון, אבל מאזין ביחד על שני ערוצים. ערוץ שאני רוצה לעבור לדבר עליו, מצד שני על 16 לדוגמה. זאת אומרת שכל כמה שניות הוא קופץ ל-16 המכשיר לבדוק אם מישהו מדבר שם. אם יש דיבור על 16 הוא מעביר אותך אוטומטית ל-16. זה הרעיון של dual watch.
האזנה כפולה לערוץ נבחר, נגיד אני מדבר על 24 עם תחנת חוב, אבל עדיין אני מדי פעם קופץ את 16 לראות אם יש שם איזה פעילות, אולי חשוב שאני אקשיב לה, לדוגמה מצב מצוקה. אז זה הדואל וואץ'. והנה שאלה על הדואל וואץ' הזה, למה משמש כפתור הדואל וואץ' במכשיר ה-VHF, Very High Frequency. איך? נכון, כן. יבין על ערוץ 16 ועל ערוץ אחד נוסף. בלי קשר סימפלקס, דופלקס, מה שאתה תגדיר. ערוץ 16 אומנם הוא רק סימפלקס, אבל אתה יכול גם לפתור את זה. שאלה, כן. אולי אני קצת. אתה מזה איזושהי סירה במרחק שלנו? תדבר אתה רוצה לדבר איתם. אתה בעצם שנינו מאזינים לערוץ 16. אני פונה אליו בערוץ 16, אז אני קורא אותו, שנעבור לערוץ 16. לדוגמה, כן. איך אתה יודע איך קוראים לו, אבל אתה יכול גם להגיד, any shift vessel in position, אתה מערכת הפוזישן, מה, איפה הוא כאילו? אתה צריך איכשהו לדעת מי הוא, אתה יכול לעשות שאלה כללית, any shift vessel, כל ספינה, שאם אני מזהות ואני בעצם אומר לו איפה אני נמצא, כן, נותן לו את הנתונים שלי. יכול שזה קשר העין של שנינו. ואז אני אומר לו... אגב, יש מכשירים שיכולים להגיד לך מי הוא, כמו AIS, אנחנו נדבר עליו. אז חבר'ה, הנה הערוצים שדיברנו עליהם במכשיר הקשר, ואנחנו כרגע מפוקסים על מכשיר הקשר. חלוקת ערוצי התדר גבוה מאוד לשימושים שונים, בחלוקה בינלאומית, לכל סוג תקשורת יש קבוצת ערוצים, ויש גם ערוץ משני, אם הוא תפוס, דוגמה, אני רוצה לדבר על 13 והוא תפוס, אני יכול לעבור ל8, ואחרי זה ל6, ערוצים משניים. אז בואו נדבר על הערוץ העיקרי שדיברנו עליו, הערוץ 16, על כל כלי שיט להימצא בהאזנה לערוץ 16, כל הזמן. כן? גם אם אני רוצה לעלות... גם בארץ וגם בחו"ל, לא משנה? גם בארץ וגם בחו"ל, זה עולמי, רק בארצות הברית יודעים שזה 9. אם אני רוצה לדבר פעם, קריאה ראשונית עם כלי שיט אחר, אני יכול לעלות מולו ב-16, אם אני לא מדבר יותר מדקה או כמה שניות, ומעביר אותו לערוץ אחר, כן? לערוץ שיחה יהודי. על 16 תמיד להישאר פנוי. כן, אז הנה חובת ההאזנה על 16, אין לבצע בדיקות קשר העולות על 10 שניות. אנחנו לא רוצים לסגור את הערוץ, אנחנו צריכים אותו פתוח. מסביב לערוץ 16 יש שני ערוצים, 76 ו-75, אמנם הם לא קרובים במספר הזה, אבל התדרים שלהם מאוד קרובים, הם לא מדברים עליהם, אלא הם מובנים, הם מגנים על התדר של ערוץ 16, שלא יהיו הפרעות מתדרים קרובים מאוד לתדר. כן, אז בשביל זה 75-76. ערוץ 70, גם אליו, אל ערוץ 70, אני לא יכול להגיע, כי הוא ערוץ מובנה למכשיר, למכלול ה-DSC שנמצא, שזה הודעות דיגיטליות שאני יכול לשדר, הודעות מובנות שאני יכול לשדר, גם בעזרת מכשיר הקשר. לא, זה לא מורס. אתה בוחר מתוך תפריטים, איזה הודעה, אתה יכול לבחור מילים עיקריות, אתה לא יכול לכתוב פה, כן? ומייעדים אותו ל-MMSI של הכלי שיט שאני רוצה, או ה-DSC, יש לו גם לחצן מצוקה, אם אני לוחץ לחיצה ארוכה פה, הוא מיד משדר מצוקה. המכשיר קשר, אבל לערוץ 70 ב-DSC, הוא משדר מצוקה שמי שמקבל אותה, מקבל אותה כאיזשהו הודעה. דיסטרס, עם ה-MMSI של מי ששידר דיסטרס, וגם המיקום. עכשיו, בין שני כלי שיט, יש לנו 3 ערוצי סימפלקס, ערוץ 6, 8 ו-13, הנה ערוץ 13 חוזר, הברידג' טו ברידג', תקשורת בטיחות בין כלי שיט, כן. יכול להיות גם רוקטים, בטיחות, זה אומר אם יש צורך לפנות אחד לשני, או כל מעבר של העברה של מידע בטיחותי,
6 ו8, ערוץ 6 יש לו גם העדפה לדיבור עם כלי חיפוש, כלי טייס שמחפשים. כן? אז 6 בעדיפות השנייה היא 8, וערוץ 13 זה ערוץ ברידג' טו ברידג'. הנה ה-12 וה-14 שדיברת עליהם. רגע, עוד לא הגענו ל-11. אני מגיעה למרינה אחרת בעכו, אני מדברת בקשר בין, לא 16, 16 זה באמת צריך להיות. עכשיו, יכול להיות, בדרך כלל מרינות, שזה פורט אופריישן, נמלים, תחנות נמל, הן בדרך כלל מזינות על 12. דוגמה, מרינה הרצליה, יש פה הזנה על 12, תגיעו למסול, מאזינים על 12, גם על 16. אבל זה עדיפות בין כלי שיט תחנות הנמל, כן, למרינות. 12 או 14, שנייה. ערוץ 11, שזה שיפ מובמנט בארץ, חיל הים משתמש בו, הרבה פעמים הוא מעביר אותנו לערוץ 11, אתה מכיר את זה? אפשר להזין להם או שלא? אפשר, הם לא יגידו, הם מאזינים גם על 16, אבל הרבה פעמים יעבירו אותך, אם הם רוצים לדבר איתך עכשיו, רק איתך, יעבירו אותך ל-11. אומרים לך תעבור ל-11? כן, כל כלי שיט במיקום כך וכך, אנא תענה, אז אתה רואה שזה אתה ב-GPS, אז אתה עונה, כאן יחת למבדה, הוא תעבור אחרי לים, ואומרים לך, בוא, תעבור ל-11, בוא נדבר על 11. ואני צריכים לשאול אותך פרטים, לאן אתה מפליג, כמה אנשים וכו'. כן, עכשיו אם אני אגיד מאיפה אתה מגיע, לאן אתה הולך, מלא שאלות. עכשיו, הערוצים דיברנו על דופלקסים, 24 עד 28. זה, אמרנו שזה בין כלי שיט לתחנת חוף, כי זה דופלקס, אוקיי? הם נועדו לזה. דוגמה, RCC חיפה, בחיפה, תחנת חוף הישראלית, מאזינה בערוץ 26. כל הזמן, אתה יכול לעלות מולה בדיקה בערוץ 26. שני ערוצים בתחנת חוף למרינה. לא, תחנת חוף זה Rescue Coordinating Center, חלק ממערך עולמי, GMDSS, היא נועדה לשליטה על תעבורת כלי שיט באזור, למצוקה, להודעות בטיחות, לממסר של הודעות מכלי שיט אחרים, היא עושה הרבה עבודה, אזהרות מטאורולוגיות, אזהרות סערה, כל מה שקורה בים היא אחראית, והיא אחראית על אזור די נרחב, מישראל עד קפריסין פחות או יותר, ומצרים, זה אזור שנקרא קרוסייד, נדבר עליו עוד מעט. זה ב-RCC חיפה. בתוך ספינה, על הספק נמוך, 1 וואט, או 17 או 15. כן? יפה, אני חושב שדי סיכמנו את הערוצים. למה משמש ערוץ 6 במכשיר VHF? אנחנו אומרים לסגור את זה, את השאלות, כן, את תראי שלאט לאט שפותרים מתחילים לקלוט את הדבר הזה. ערוץ 6. הנה, מה זה? Enter your position, בגלל שלא מחובר אליו GPS, הוא רוצה לדעת איפה הוא נמצא, הוא אומר, תכניס לי את המיקום שלך ידני, לא משנה. אז מה? לקשר בין כלי שיט, לתקשורת מצוקה זה לא, לאזהרות בטיחות לא, יפה. אמרתם ד'? נכון. אתה מנהל קשר מצוקה על ערוץ 16, בגלל הפרעות אתה מבקש לעבור לערוץ נקי. איזה קבוצת ערוצים תתאים? נכון. דופלקס תחנות חוף, בדיוק, תורידו את זה, זה סתם מסיח, זה לא נכון דופלקס. הנה 24-25 גם תחנות חוף, לא יכול להיות. 6 עם ערוץ משני 8 ו-13 תקשורת ברידג' טו ברידג' בין כלי שיט לבטיחות. אפשר לעבור לערוצים שנמצאים בג'. אוקיי, עכשיו איך כלי שיט מזדהה, איך תחנת חוף מזדהה? יש לה שם. אם אני יחת למבדה, תגיד, כן? אז אני קורא לעצמי למבדה. RCC חיפה כאן למבדה, או כאן יחת למבדה, או כאן סיילינג וסל, וסל זה כלי שיט, כאן סיילינג וסל למבדה, כן? עם איזה תואר לפני. תחנת חוף, הנה חיפה רדיו, פעם היו קוראים חיפה רדיו, הם אומרים RCC חיפה, Rescue Coordinating Center חיפה, מרכז תאום והצלה בחיפה, והוא של כל אזור מזרח הים התיכון, לא רק לנו.
תחנת נמל חיפה לדוגמה, פורט רדיו חיפה, תחנת נמל שמכווינה אוניות, פורט קונטרול. זה דרך אחת שכלי שיט יכול לקרוא לעצמו, או השם של תחנת החוף. יש גם איזה קוד, עוד קריאה זה נקרא. ומי שקובע אותו זה ITU, International Telecommunication Union, והוא מורכב מאותיות וספרות ולועזית. Okay? לכל מדינה קידומת משלה. לדוגמה, ישראל זה 4X. כן? ומשרד התקשורת קבע את רצף האותיות לתחנת הרדיו של הספינה. לספינה יש תחנה, כי יש לה מכשיר קשר. כן? דוגמה לעוד קריאה לספינה ישראלית, 4X AR5. איך אנחנו יודעים שזו עוד קריאה? רואים את ה-4X, יודעים ש-4X זה ישראל, ועוד כמה ספרות או אותיות מאחורה. כן? לאחרי זה. עכשיו, ליאכטות בדרך כלל אנחנו לא משתמשים בזה, אבל כלי שיט יותר גדולים כן יש להם עוד קריאה, call sign. אבל זה לא הדרך. אוקיי. רגע, בסדר, שאלה. הזיהוי בתקשורת בינלאומית של תחנת רדיו בכלי שיט, וזה מכשיר הקשר, או כלי השיט, יכול להופיע בכמה צורות. בואו נראה, יכול להיות מספר ההפלגה בנמל היציאה, לא דיברנו על זה, זה לא זה. יכול להיות שם של כלי השיט, למבדה, או סוג העיסוק או סוג ההנאה, מוטור וסל, סיילינג וסל, למבדה, קאבין קרוזר, הנה 4X, ישראל, 5B, לא יודע מה זה, או אלה. אז זה אומר שתשובה, ד' סליחה, היא כוללת בתוכה את אותות קריאה. במבחן יהיו 50 שאלות? סורי, אני לא יודע לענות לך. כן. רגע, זה לא לכל סירה יש עוד קריאה? לא, אתה יכול להוציא, כן. לנו יש שם, דרך כלל משתמשים בשם, או במספר MMSI, ועכשיו נראה מה זה המספר ה-MMSI הזה. עכשיו הוא קשור, זוכרים את ה-DSC, Digital Selective Call, זה המכלול שנמצא במכשיר הקשר, הוא משדר וקולט על ערוץ 70, אבל רק הודעות מובנות, כן? עכשיו, כשאתה מקבל מכשיר קשר כזה ויש בו DSC, אז משרד התקשורת נותן לך איזשהו מספר, נקרא MMSI, Maritime Mobile Service Identity, המספר בשירות הימי הנייד, והמספר הזה מאופיין ככה, הוא מאופיין בשלוש ספרות ראשונות שמציינות את המדינה, ורצף של 6 ספרות אחר כך שמציינות את המספר הייחודי של כלי השיט. מספר רישוי. של ה-MSI זה לא המספר של הספינה? זה לא אותו דבר? לא, זה לא מספר דופן. מספר דופן, תעודת רישום ממשרד הפנים. איך? הספינה זה X4 שמייצג את המדינה? לא, יש call sign זה ה-4X ומה שדיברנו, וזה משהו אחר. ה-MMSI זה ממשרד התקשורת אתה מקבל. כל דיבור שלך בקשר, או כל הודעה שאתה מוציא ב-DSC, אתה מוציא את זה עם המספר שלך, עם ה-MMSI. כן? ה-MMSI מורכב מ3 ספרות ראשונות קוד המדינה, ועוד 6 ספרות, 1, 2, 3, 4, 5, 6, המספר האישי. אבל אם אתה קבוצת כלי שיט, לדוגמת צים, אז אין להם 6, אלא 5 ספרות אחרי 4, 2, 8. כל אונייה בצים יהיה לה 6 ספרות, אבל אם אתה רוצה לעשות שידור לכל אוניות צים, אתה משתמש ב5 ספרות בקבוצת כלי השיט. עכשיו, תחנת חוף גם אתה יכול לשדר לה. יש לה אבל 4, 2, 8 ועוד 4 ספרות. שימו לב מספר הספרות אחרי קוד המדינה. כן? המכלול האלקטרוני שמכונה Digital Selective Call, שהוא מוטמע במכשיר הקשר, הוא לא קשור לממסר לוויין. תורידו את שאלה ב'. אז תוריד גם את שאלה ד'.
הוא מאפשר עיבוד הודעות ומשלוח על ידי הזמנתם מתפריטים מוכנים וספריות נתונים, או מכלול הקשור במכשיר הקשר לצורך פענוח וקידוד הודעות בתקשורת ספרתית. מה אתם אומרים? מה יש לכם? ג'. מישהו נשמע לו ג' נכון? ג'? כמה אתה עושים את המבחן הזה? תקשורת, את לא במבחן עכשיו. חכי למבחן. תקשורת ספרתית, דיגיטל סלקטיב קול. כן? זה מכלול במכשיר הקשר שיודע לפענח וגם לשלוח הודעות בברירה ספרתית, בתקשורת ספרתית. זה אומר אגב שההודעות האלה יכולות להגיע טיפה יותר רחוק, כי אין להם מפנון של קול, יש להם מפנון מובנה, ואין רעשי רקע, בדרך כלל מקבלים אותו, מתחת זה מופיע. הוא משדר כל 4 שניות את אותה הודעה עד שמישהו מאשר אותה. מהו הצירוף? 4, 2, 8 ו-1, 2, 3, 4, 5, 6 ספרות אחרי. כן, של כלי שייט, אתם רואים? MMSI של מתקן DSC של כלי שייט, לא של תחנת חוף, ולא של קבוצת מתקני שייט, שזה 5. שימו לב להבדלים האלה. יפה. עכשיו יש 4 דרגות או 5 דרגות, אפילו הוסיפו כאן, של תקשורת בכלי שייט, תקשורת על מכשיר הקשר, אוקיי? יש תקשורת רגילה, נקראת רוטין, כן? שיחות חולין, מה העניינים, בוא תעבור לערוץ, איך היה הדג, איך זה. יש תקשורת, אוקיי, נגיד מטוסים העוסקים בחיפוש והצלה. עכשיו, מרוטין הולכים לסייפטי, לסייפטי זה הודעות בטיחות, כל מה שקשור בבטיחות השייט, זה יכול להיות הודעות, תיזהרו, יש מצוב שנקרא מאיפשהו ומסתובב לבד בים, במיקום ככה וככה, או הודעות, אזהרות מטאורולוגיות, וגם בבטיחות, תראו, זאת אומרת, להיכנס שערה, או שהים קצת יעלה, או שהים לא. הודעות דחיפות, urgency, והודעות מצוקה. מה ההבדל בין שני אלה? אמבולנס מצוקה זה בואו תעזרו לי עכשיו, אני בסכנת חיים, תעזרו לי עכשיו, אני בסכנת קריאה, דיסטרס, אני במצוקה. זה קריאת הצילו, מיידי. זה קריאת הצילו, מיידי. ודחיפות, פלפן, זה אומר, אוקיי, אולי אני בשליטה, תקשיבו, הלכתי למנוע, צריך גרירה. כן, קרבתי למרינה, צריך גרירה. פלפן זה פלפן, רואים? פלפן. זה מצרפתית בסקוריטה, פלפן, לא יודע מה צרפתית, מיידי זה מיידי, עזרו לי. וזה תקשורת דחיפות. כמה דרגות של תקשורת. אז אם עכשיו אני במצוקה, קודם כל אני אתחיל במיידי, מיידי, מיידי, ואם אני בדחיפות, אז קודם כל אני אגיד פנפן, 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 כאן מי אני צריך גרירה. אובר. בסדר? פנפן, כאן אני צריך עזרה רפואית מרופא שייעץ לי מה לעשות עם החבר שלי שנפל על המרפק, אולי שבר את היד בתוך היחד, כן? עזרה רפואית. וסקיוריטה, סקיוריטה, סקיוריטה, זה כבר הודעות בטיחות, מי ששולח אותה בדרך כלל זה תחנת חוף. אם מרכזת את כל נתוני הבטיחות ואומרת, אוקיי, זה אני שולחת עכשיו לכולם. אני יכולה קודם לשלוח הודעה ב-DSC, להגיד, עכשיו אני על ערוץ 30 או על ערוץ כך וכך, משדרת הודעה, כולם עוברים לערוץ 30 ומקשיבים להודעה. זה גם ב-16? כל אלה זה ב-1, 2, 3 ב-16? תמיד מתחילים ב-16, אחרי זה עוברים לערוצים אחרים. מי אחראי על הפיקוח על כל הדברים? תחנת חוף. תחנת חוף, אם היא בלופ, אבל אם אני קורא עכשיו לחבר, לכלי שייט אחר, הוא המפקח. כן? הוא יכול להגיד טוב. במצב מצוקה, מי שאחראי, מי שהוא בפיקוח, זה או מי שהכריז, או בעדיפות תחנת רדיו שלוקחת את הקונטרול על המצב, והיא כבר תכוון את כלי השייט, והיא תהיה עם הלוג שלה, יודעת בדיוק מה קורה, מכירה את הנתונים, ומתזמן את כלי שייט לאזור המצוקה. כן, עכשיו הנה יש לנו פה דוגמה קצרה, איך משדרים. יש לנו שתי יחטות, יחטה למבדה ויחטה קולפטה, על ערוץ 16. קריאה ראשונית, מציינים 3 פעמים, קולפטה, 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 כאן למבדה, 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 עבור, אם הם עונים,
יחטה למבדה כאן, יחטה קולפטה, עבור לערוץ 06. מיד מעביר אותו ל-06. בסדר? זה תקשורת ברוטין, בשגרה. ועכשיו הם יכולים להמשיך לדבר יותר בחופשיות על ערוץ 6. יש פה כמה קודים של התנהגות, תקנות כלליות בתקשורת, במכשיר הקשר, לא לקלל, לא לשדר מוזיקה. אמרנו שבערוץ 16 עושים תשדורות קצרות. אם יש קשיי קליטה, ובהמשך אתם תלמדו את ה-ABC הפונטי, במקום להגיד אלפא בראבו, צ'רלה דלטה וכולי, זה א' ב' הפונטי. ואם לא עונים, ממתינים 2 דקות בין קריאה לקריאה, ואחרי 3 קריאות לא ענו, תחכו עוד קצת זמן ואז תקראו. יכול להיות שהם לא בהאזנה. עוד משהו מעניין פה, דקתם? מה זה אסור לשדר בנמל? אלא בערוצי העבודה של הרשות המקומית. אולי אני... אם אתה עכשיו מדבר בנמל, בדרך כלל זה יהיה על ערוץ 12. קשה לי להבין מה אתה שואל, אני לא יודע להגיד לך בדיוק. אוקיי. מתקדמים, חבר'ה, מתקדמים לנושא של דיסטרס. אתם רואים פה את המצב הלא נעים הזה שקרה לכלי שיט פה. רואים שזה איזושהי אונייה גדולה באה והרימה, כן? זה לא קרוב לחוף. מצב בו קיימת סכנה חמורה לכלי שיט או לצוות וצריך עזרה מיידית, אוקיי? זה יכול להיות כל מיני סוגי מצבים. הצפה, שזה taking water, flood, שריפה, טביעה, קפסייז, התהפכות. אם מי שקובע אם אנחנו במצב מצוקה או לא, זה הסקילטר, זה בעצם אתם. כן? אתם בסופו של דבר תדעו לקחת את ההחלטה, האם אני במצב מצוקה או לא, לפי המנטרה הזאת. כן? קוד הקריאה זה מיידיי, על ערוץ 16, ואף אחד לא מפריע לערוץ הזה. אם עכשיו יש אירוע מצוקה מיידיי על 16, זה התקשורת, הערוץ 16 פנוי בלעדית לעזרה במצוקה הזאת. זה הכוונה. שלבים של קריאת מצוקה יהיה השלב הראשון, התראה. איך מתריעים? באים לפה לפני שאני משדר, לוחצים על ה-DSC לחיצה ארוכה, שמשדרת כבר את המצוקה ואת המיקום במכלול ה-DSC. כן? כל 4 שניות זה משדר, עד שמישהו מאשר את הקבלה הזאת. אפשר גם לאשר. רצוי שתחנת חוף תאשר את הקבלה הזאת, כדי שהיא תפסיק התראת המיידיי, ומכאן היא לוקחת פיקוד על האירוע. אחרי ששידרתי את ההתראה הזאת, אני פה לוקח את המעד, את המכשיר שאני בעזרתו משדר, ואני נותן קריאת מצוקה, שהיא בעצם 2 חלקים. אחד זה הקריאה של המיידיי, והשני זה ההודעה. כן? ההודעה צריכה לכלול את כל הדברים האלה. אז בקריאה, קודם כל אני מציין מיידיי, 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 this is, אני, למבדה, MMSI 428, 1, 2, 3, 4, 5, 6, כן, ואז אני אומר, ללא עובר, ואז מיד אחרי שנתתי את זה, אני עובר לגוף ההודעה, מיידיי למבדה, מתחיל עוד פעם מיידיי למבדה, פוזישן, איפה אני נמצא? כל הלט ולוג בספרה. סוג המצוקה, נגיד taking water and thinking. בפורמט, taking water and thinking, require immediate assistance, we are 8 people on board, preparing to abandon ship, over. הנה הקריאת המצוקה. הפתיח שזה קריאת המצוקה וההודעה עצמה, ואת זה בסוף אתם תדעו בעל פה לקראת הטסט. מיידיי, מיידיי, מיידיי. This is יובל. כן? אגב, אם זה היה פנפן, אז הייתי עושה אותו דבר. פנפן. This is יובל. לא משנה, אנחנו במצוקה. אחרי סיימתי את הקריאה, פותח עוד פעם. מיידיי יובל, position 3, 2 degrees, 1, 0 minutes north. תמיד מתחילים עם הלט ואז לונג.
עשיתם כבר לאט ולונג? כבר למדתם על זה? לאט, לונג, fire on board, require immediate assistance. שימו לב, המשפט הזה תמיד חוזר על עצמו, require immediate assistance, אחרי שאמרתי איפה אני ומה קרה לי, מה אני צריך. בסוף עוד כמה פרטים, 4 persons on board, over. קריאת המצוקה. כן, אז זה היה הודעת מצוקה. אז מהי קריאת המצוקה? אתם רואים את החלק הראשון, call distress, החלק הזה, זה קריאת המצוקה. זה הכוונה בכל distress. מה היא בעצם? שאלה מתוך המבחן. כמה דברים כנראה יכולים. תראו, פנייה על ערוץ 16 לכל מי ששומע להפסיק את הפעילות שלה ולהקשיב להודעת המצוקה, כי מיד אתה כל הזמן, מיידי, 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 this is יובל, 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 אם אני שמעתי את זה, אני אפסיק לעשות ומתחיל להקשיב למידע. אוקיי? ואז אחרי זה תבוא ההודעה. אוקיי, שידור 3 פעמים בנוהל מיידי, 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 this is יובל, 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 נכון? מצופה שתחנת חוף יאשרו ראשונות הקליטה ויקחו פיקוד על האירוע. יפה. זאת היא call distress, קריאת המצוקה, שמיד אחריה מגיע הודעת המצוקה. כן, יש פה איזו שאלה. אתם שומעים את הקריאת מצוקה הזאת, מדי, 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 זה סונדרה, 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 MMSI, מיידי, סונדרה. כל הפורמט הזה, ייתכן שישנם אי אלו שגיאות בנוסח ההודעה, שמנו את התשובה הנכונה. אז השאלה מתחכמת הדבר הזה, כי צריך לבוא ולקרוא טוב טוב איך כתבו את זה. אז אם אני מסתכל על זה, אני אומר מיידי, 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 יפה, this is סונדרה, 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 יפה, MMSI 356042, 356, בלה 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 בלה, 6 ספרות אחרי, 6 ספרות אחרי קוד המדינה, יפה, מיידי סונדרה, position 35 degrees, 4 minutes east, 32 degrees, 5, 9 minutes north, הנורס צריך להיות ראשון, והאיסט צריך להיות שני. נתתי לכם את הרמז לפני זה שדיברתי על זה, קודם כל לטיטוד ואחרי זה לונגיטוד. זה בעצם, זאת היא השאלה, ווואלה, אתם תראו אותה במבחן, תגידו יופי, אני מכיר אותה, ישר שמים את השאלה. יש שאלה. תחנות חוף זה רק במים טריטוריאליים? לא, הם פולשות זה לכלי שיט שמפליגים באזור התמיכה. כשנדבר על ה-GMDSS, תראה, למה אני מתכוון? הנך מפליג ביחדה מרני. הנה MMSI 4286669. אתה עומד על עוגן מול נמל חיפה, במיקום הזה, חצות זמן מקומי. כלי שיט לא מזוהה, מתנגש ביחדה שלך, אתה על עוגן, הוא מתנגש. היחדה נוטה הצידה, התחיל להיכנס אליה מים, ויש סכנה לטביעה. על סיפון יחדה שלך 3 אנשי צוות, 3 נוסעים, סליחה, ו3 אנשי צוות. 3, כן. ספינתך מצוידת על פי דרישות GMDSS באזור A1, אנחנו נדבר על זה עוד מעט, סמן את המשפט הנכון. מה עליי לעשות? מצוין, זה נורא פשוט השאלה הזאת. אם אני יודע לעשות 3 ועוד 3. יש לי 3 נושאים ו3 אנשי צוות ביחד 6. למה פה כתוב 9, פה כתוב 9, פה 6, אבל זה מעבר לזה, כי כתובים עוד כמה דברים. ג' יש להוציא קריאת מצוקה לכולם, לשלוח הודעה ב-DSC, לבחור סוג מצוקה collision ב-DSC, אמרנו ב-DSC אתה יכול לבחור את סוג המצוקה, ולציין גם ב-VHF שעל הספינה נמצאים 6 אנשים. 6 persons on board. עוד מצוקה שאנחנו נוטים להתעכב עליה, ואחת החשובות, זה כשנופל עם מישהו לים, כן? זה יכול להתפתח למצב מצוקה רציני שאני מאבד אותו, זה יכול ליפול, אני רואה אותו, לא מאבד קשר עין, עושה תמרון, מרים אותו, בכלל לא הודעתי לאף אחד שאני מצב. תעשו הבחנה בין אדם בים שנפל לכם לפני חצי שעה ולא שמתם לב והיפדתם אותו, לבין מישהו שנפל לכם לים, ואתם לא מאבדים עכשיו קשר עין טוב ועושים תמרון, כדי להרים אותו. אז אנחנו מדברים על בין וברבורד,
שמישהו נעלם ויש חשש סביר, או שהוא נפל ואיבדנו קשר עין איתו. אז אני צריך לשדר מצוקה, תוך כדי החיפושים שלי, מישהו ישדר מצוקה כדי שיבואו לעזור לי לחפש אותו. כן, יש מקרה פה, לא מזמן, לפני 1.5 שנה או 2 שני אנשים הפליגו חזרה מקפריסין, כן, רק שניהם, הגיע הבוקר, אחד היה במשמרת לבד, השני עשה מה שעשה בפנים, הוא רצה להשתיל מהירכתיים, ואופה נפל, הלך לים, החבר שלו חצי שעה אחרי זה רק, גילה שהוא לא נמצא. זה מסוכן מאוד, מאוד מאוד מאוד, שידר מצוקה. תכף נראה איך הוא עשה את זה. הוא שידר מצוקה, והאמת זה נגמר טוב, וזה דייג, שמע את המצוקה, היה כמה שעות, הוא התחיל להפליג לכיוון, אחרי 4 שעות איזה מישהו מננץ מצא אותו, לא היחדה מצא אותו, הדייג מצא אותו, אחרי 4 שעות שהוא היה במים, היה קר, אבל הוא יגבר על זה. טוב, אז מה שצריך לציין, את המיקום בשעת הנפילה. המיקום שלך עכשיו, המיקום פעם אחרונה שראית אותו, והשעה של הנפילה, שיהיה לנו איזה תחום לחפש אותו, כן? זה במקרה של אי זיהוי הנפילה, יש לדווח את מיקום הספינה והמיקום והשעה בהם הוא נראה לאחרונה. שיהיה איזה ציר שאפשר להתחיל לסרוק אותו בין נקודה שאני נמצא בה עכשיו, ב-GPS נקודה האחרונה, אז הוא איפשהו בין לבין. חושבים שיותר קל לייצר אחד מאשר למצוא אחד. זה הבדיחה. אדם נפל לים מכלי שיט ועבד איתו קשר עין. חלוטין. זה לא דחיפות, זה מצוקה. יפה. אנחנו עוד באירוע מצוקה, כן? אירוע מצוקה, לוקחים אותנו לאקסטרים, כי זה צריך לדעת את האקסטרים הזה. יש כמה קודים בדיבור בקשר, שקשורים למצב מצוקה, וזה תחת הכותרת ניהול מצב מצוקה. לדוגמה, במקרה הראשון, יש מצוקה, נגיד לכולנו על ערוץ 16, פתאום איזה מישהו לא קשור לכלום, נכנס, התחיל לדבר, מחפש את חבר שלו על ערוץ 16, כן? אז מה שתחנת החוף, או מי שמנהל את המצוקה צריך להגיד לו עכשיו, זה תשתוק, יש מצב מצוקה. ואיך אומרים את זה? אומרים סילונס, סיילנס כאילו, סילונס מיידיי. סילונס, יש פה מצב מצוקה. ואם אתה רוצה להשתיק אבל אתה לא מפקח על המצב, אתה יכול גם להגיד את זה, אבל אתה אומר סילונס דיסטרס. עושים את ההבחנה הזאת, בסדר? מי שלא מפקח על הקשר יכול להגיד סילונס דיסטרס. דיסטרס ומיידיי לצורך העניין זה אותו דבר, אבל כשאתה מרגיע מצב מצוקה, אתה לא אומר דיסטרס. אתה אומר מיידיי. כן? זה בא מצרפתית. בארץ אני צריכה לדבר בצרפתית? לא, את צריכה לדעת כמה מילים כאלה ש... רק מפליגה החוץ, זה בסקיפר 60, זה לא רלוונטי. האמת היא, כשאתם תלמדו ותבואו בסוף, תגיעו לקצה של התהליך, לטסט עצמו, כן? בוחן, נבחן אתכם בים, נבחן אתכם בתמרוני מנוע, בסוף הוא גם יושב איתכם אחד על אחד, התחיל להתקיל אתכם בשאלות. אחת מהם הוא יגיד לכם, תכתוב לי הודעת מצוקה ותשדר אותה. עושים את זה באנגלית, אין בעברית. מילה באנגלית, אפילו הספרות, ספרה באנגלית. זה שטויות, שטויות הדבר הזה. אוקיי, מה זה פרודונס? פרודונס הכוונה היא, חבר'ה, המצב מתחיל להיות בשליטה, הכלי שיט המחלץ הגיע והוא עסוק עכשיו בפעולה, תכף תיגמר, זה סיום זהיר של מצב מצוקה. כן? אנחנו לקראת שחרור הערוץ. סילון ספיני, ההשתקה נגמרה, הכרזה של סיום סופי ומוחלט של מצב מצוקה. בסדר? סילונס מיידי, סילונס דיסטרס, פרודונס, סילונס ספיני. תחנה שמנהלת קשר המצוקה, רוצה להפסיק הפרעה של תחנות על ערוץ 16. שאינן מודעות למצב, מה היא תודיע? נכון. לא את הסילונס דיסטרס, את הסילונס מיידי, כי היא המפקחת. יפה, הייתם קשובים, כל הכבוד. ומה קרה פה? זה סרט?
Das hier ist mein Sektor. Das hier ist das wichtigste Gerät des Küstenwächters. Das Gerät, das Überlebensradar. הוא מסביר, הוא אומר, אתה רואה זה השקט, זה ה-DSC, זה... Mayday, Mayday. Hello, can you hear us? Can you hear us? Can you... Over. We are sinking. We are sinking. Hello? This is the German Coast Guard. We are sinking. We're sinking. What are you thinking about? פרסומת סמויה לברליקס. שחקן טוב. טוב, אז זהו, נגמר המצוקה. עברנו לדרגה אחת, עברנו כמה דרגות. דרגת הדחיפות, פנפן, שזה דרגה אחת תחת למצוקה, והשם קוד שלה זה פנפן, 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 3 פעמים, פנפן, פנפן, פנפן. לדוגמה, גרירה, ייעוץ רפואי, כלי שיט שנעדר, קיימת בעיה דחופה בכלי השיט אך המצב בשליטה. כן, רוצה להגיע לפתרון עם תחנת החוף מבעלה או מישהו מה לעזור, אבל זה דרגה אחת לפני המיידי. זה יכול להפוך להיות מצב מצוקה. הנה דוגמה כאן, אתם רואים, הנה הוא הזמין גרירה, באו לגרור אותו. כן? הוא הודיע פנפן פנפן, נתן את מי הוא, מה הוא, איפה הוא נמצא, מה אופי הבעיה, מה הוא צריך, ומישהו נענה לו והגיע, אוקיי? זה פנפן. לאיזה סוגי אירועים משתמשים ברמת דחיפות פנפן? חבר'ה, ב' לא ברור. אני לא דיברתי איתכם על EPIRB, ה-EPIRB הזה לא קשור לפה. אז כנראה שזה ד'. כן? כן, יש כאן פה מסיח, שאלה ב', זה מסיח. גם עזרה רפואית, אנחנו יודעים, אוקיי, פנפן זה קשור לעזרה רפואית, אבל מה קשור ל-EPIRB פה? אוקיי, הודעה שמקודמת במילה מדיקו. מה היא? ד' פה, עזבו אותו. בכלל לא קשור כאן. אבל מיד רואים, ב' וג' זה מצוקה, ואנחנו יודעים שמדיקו לא בתחום, אלא הוא בתחום הדחיפות. עזרה רפואית. כן? יפה. היינו עכשיו נרד לסקיוריטי, לסייפטי, ומה הכוונה בסייפטי? בדרך כלל, אמרתי לכם את זה גם מקודם, משודר על ידי תחנות חוף. חלק השני מחדד מה תחנות חוף. זה יכול להיות אזהרות מטאורולוגיות, זאת אומרת אזהרות שקשורות מזג אוויר. יהיה קריש. קריש. אם אתה לא שוחה בים, הכל בסדר. אנחנו צפים על המים, אנחנו לא שוחים במים. מטאורולוגיה, אזהרות ניווט, הנה דוגמה, מכולות צפות. מישהו זיהה מכולה, עלה מול התחנת חוף, תקשיב, אני ראיתי מכולה במיקום כזה וכזה. התחנת חוף לקחה את הנתונים, עשתה זה, ריכזה אותם יפה, ואז נתנה שידור סקיוריטי לכולה, כל מי שמאזין לה, יש מכולה נצפתה במיקום כך וכך. כל מה שקשור בבטיחות השיט, כן, אתה גם מארגן אצלך את יומן רדיו, יומן ההפלגה, מה קיבלת, כדי שתדע, תיזכר בנתונים, איפה זה היה, משודרות בזמנים קבועים, והרבה פעמים גם שולחים אותם ב-DSC. באיזה מקרים יש לנהל לקיים נוהל בטיחות? בטיחות חבר'ה, סקיוריטי. זה הרמה הזאת. בקשה של ייעוץ עזרה רפואית, זה פנפן, זה דחיפות. ב' ספינה לא קשירה ודורשת גרירה, זה פנפן, זה דחיפות. כל מקרה החירום שאינה מצוקה, אפשר לפנות את ערוץ 16 עם הייתה מצוקה. כל התשובות לבד. בטיחות זה לא חירום. בטיחות זה לא חירום. הודעה מקדימה בקריאה סקיוריטי, this is. כן? כתבתי כל התשובות נכונות כבר.
אוקיי, בסדר, ניתנות לשידור על ערוץ 16 אפשר, אם הן קצרות, כן? כוללות תוכן, בטיחות שיט וכולי, ומשודרות בלוח זמנים ידוע מספר פעמים ביממה, וניתן לקבל אותם גם במכשיר הנאבטקס. מה זה נאבטקס? שאלה טובה. בואו נראה. DSC זה לא שולחים? בדיוק עכשיו אנחנו נדבר על הנאבטקס. סיימנו מכשיר קשר ונבוא ל-GMDSS, אבל בואו נעשה את הפסקה קצרה. ב-DSC לא משדרים את ההודעות? זה ממש קצרה 15. ב-DSC לא משדרים את ההודעות האלה? ב-DSC יותר הם משדרים, ב-DSC כשאנחנו מקבלים מתחנת חוף, אנחנו קודם כל מקבלים התראה על זה שהם הולכים לשדר הודעה. ואז הם אומרים לך, בתחנת חוף לך לאיזה ערוץ לעבור ב-DSC. זה הכול. אבל הסקיוריטה, RCC חיפה, RCC במכשיר קשר. מקבלים את זה גם בנאבטקס. אני רואה את זה בשנייה. אותי מטריד העניין שאנחנו נלמד למבחן הזה ולא נפתח את המבחנים, אנחנו... זה יישמר שנתיים. כל מבחן נשמר שנתיים. יהיה בסדר, תעשי את זה, יחזור, הכל יחזור. טוב, חבר'ה. אין להם צפי של בתי מבחן? אתם רוצים חזרה? אין שום צפי? אנחנו הולכים לדבר על המערכת המורכבת כביכול הזאתי, שנועדה לאיתור כלי שיט במצוקה או להודעות בטיחות, שליטה בעצם על הים. עכשיו, איך בנוי הדבר הזה? בואו נראה. הוקמה בתחילת שנות ה-90. הנה, רק אוניות מחויבות לתקנים ולנהלים האלה, אבל מדינות שונות כמו ישראל אימצו את זה גם לכלי שיט קטנים יותר, לדוגמה יאכטת מפרשים, מחויבת ל-GMDSS. ואתם תראו למה היא מחויבת, מחויבת לכל מיני מכשירים מסוימים, מחויבת ל-DSC, ל-VHF, מחויבת ל-APIRB, לסארט, זה הכוונה. עכשיו, בואו נראה איך העולם חולק, חבל שהוא לא נמצא פה. כל היחד פה של הבית ספר יש להם כל המכשור הזה. יש להם, ב-GMDSS, כן. זה חלק מהתקן. עכשיו, תראו, העניין הוא כזה, יש לנו יבשה, יש לנו ים, הים הוא הרבה יותר גדול, כן? לדוגמה, מכשיר קשר לא יכול לדבר מעבר לטווח של 20 מייל. מכשירים אחרים, נאבטקס, יכול לשדר עד 200 מייל. אז חילקו את האזורים החוצה מהחופים לאזורים A1, A2, A3 שזה ים פתוח, ו-A4 זה הכתבים. בסדר? בעצם A3 זה בין 70 צפון ל-70 דרום, זה הכוונה. ולכל אזור כזה, בסופו של דבר יהיה אפשר להגיע, בין אם זה על ידי אנטנות של VHF, או אנטנות של מידרן פריקוונסי, שדיברנו על זה, על גלי קרקע שמגיעים רחוק, אתם רואים לפי החצים עד איזה רוחק אתם יכולים להגיע, או לוויינים, כן? אזורי A3 זה אזורי כיסוי של לוויינים. איזה מכשור יש לי ביאכטה, חלק כדי שאני אהיה מחובר למערכת ה-GMDSS, יש לי את מכשיר הקשר, יש לי פה במכשיר קשר DSC, זה צילום של מכשיר קשר, לא אותו אחד, אבל הגדלה של ה-DSC, של צג ה-DSC במכשיר הקשר, יש לי מכשיר שמדבר עליו שנקרא NAVTEX, Navigational Text, זה הודעות שאני מקבל מתחנות חוף ואני יכול לקרוא אותם דיגיטלית פה, כן, ושני מכשירי איכון, אחד מהם זה ה-EPIRB, Emergency Positioning Indicator Guided Beacon, עובד עם לוויינים, כן, הוא משדר ללוויין, והשני זה ה-SAR, Search and Rescue Transponder, שהוא קשור לאיכון בעזרת מקם, בגלי כיוון מרחק, בעזרת מקם, הוא עובד על גלי, ב-X-Band על גלי מקם, אוקיי? ותוסיפו לזה מכשיר טלפון לווייני, שעובד עם לווייני תקשורת שנקראים אינמרסאט.
מה אפשר לעשות עם על פי דרישות, מה? מה אפשר לעשות עם הטלפון הבני? לדבר. לא, אבל כאילו... איזה מרחק? ולשלוח גם... אפשר להתקשר- מכסה את כל אזורי 3, בין 70, ולמה בכתבים אי אפשר לדבר עם טלפון לווייני? כי זה תלוי איזה לוויינים הוא מדבר, המכשיר קשר, הטלפון הלווייני עובד על אינמרסאט, שזה לוויינים שלא מכסים את הכתבים, זה לוויינים כאלה גיאוסטטיים שעוקבים אחרי סיבוב כדור הארץ, אפשר להתקשר באותו מיקום, למובייל רק. ממכשיר הקשר? מהמכשיר הלווייני? כן? כן? כן, אבל הוא עולה הכסף. תקשורת לוויין זה עולה הרבה כסף. כמה כל המכשירים האלה? מה העלויות שלהם? עלויות? מאות ואלפי דולרים. בואו נראה, על פי דרישות UDSS, איזה ציוד הצלה חייב להיות? ציוד הצלה, איזה ציוד מחשוב חייב להיות על ספינה באזור A1. התשובה הכי ארוכה היא הכי נכונה, אני אאמר על ב'. VHF יש, חבר'ה, אז זה מחייב, גם באזור A1 זה מחייב ספירה או אונייה שהיא במסגרת ה-GMDSS, היא צריכה את כל המכשירים האלה, DSC, SAR, DPIRB, פורטייבל VHF, שזה מכשיר קשר קטן נייד, הנה הוא, גם עובד על תדר גבוה, כן? פשוט הוא קטן יותר. אנשים פה בספינה, לא רושם באונייה. מה ההבדל בין ספינה לאונייה? בגודל ובמשקל, נכון. אבל בארץ גם הספינות קיבלו את החובה להיות... גם באחד, גם פה בחוף, אני כאן שיהיה לה את כל הספינות? כן, אם אתה מחויב ל-GMDSS אז כן. אפילו שאתה רק באזור אחד. כן, על מכשיר הקשר דיברנו הרבה. ה-DSC, בואו נעשה איזה סיכום שלו. זה מערכת, אמרנו, מכלול שמשולב במכשיר הקשר. בסדר, ואתם רואים פה את התבניות. נגיד, הגעת למיידיי, אתה רוצה לשדר דיסטרס, הוא אומר לך מה אתה סינקינג, תובע, הדריפט, נסחף, אבנדונינג, נוטש או פיירסי. פיראטים, הולכים להשתלט עליי, זה מצוקה. כן? כן, עדיין יש, לא רק בשבילי הקריבים. יש באזורים של אפריקות כאלה, ופעם אומרים גם אזור של הים ליד תאילנד, סומליה. אוקיי, אז שימושה העיקרי, שליחת הודעות מצוקה, ואפשר גם לשלוח הודעות בטיחות, דחיפות ושגרה. לשלוח, אפשר גם לקבל, כן? התראת המצוקה הראשונית, לחיצה ארוכה, בנוסף, כשאתה שולח דיסטרס, יצוין בהודעת הדיסטרס, מספר ה-MMSI שלך, ואם אתה מחובר ל-GPS שהוא יכול להיות מחובר למכשיר הקשר, אז כל הזה יש גם נתון של מיקום, איפה אתה, וגם זה נשלח בהודעת המצוקה, והיא חוזרת על עצמה כל 4 שניות עד שמישהו מאשר את זה. ודיברנו. מה זה הנאבטקס? אוקיי, הנאבטקס, תראו, עוד לא התקלתם בזה, אז אין לנו כמה שקפים על הנאבטקס. זה מכשיר. הנה, זה המכשיר הזה. ויש לו את האנטנה שלו, כן, האנטנה שלו, שממקמים איפשהו במקום פתוח. הוא כל כך וכך שעות מקבל הודעות מתחנת חוף. כן, הודעה בכל מיני סוגים. של כל מיני סוגי הודעות, יכול להיות ניווט, התראות מטאורולוגיות, או דיסטרס, או רילי לדיסטרס. אני לא יכול לשדר איתו כלום, הוא רק קולט. עכשיו, מה היתרון שלו? שהוא בדיוק טווח, הוא עובד על גלי קרקע. יכול להיות בשני תדרים, בין אם זה אינטרנשיונל או נשיונל. עד 400 מייל. בשעות הלילה טווחי השידור טובים יותר, זה קשור ליונוספירה, ונועד לקבלת הודעות בטיחות, מטאורולוגיה, חיפוש והצלה. כל תחנת חוף, נגיד RCC חיפה, יש לה חלון של 10 דקות כל 4 שעות לשדר את ההודעות שלה, שהיא ריכזה במשך 4 שעות האלה, היא רוצה לחזור על הודעות ששדרה לפני 4 שעות. ככה שהתחנה בפורט סעיד, כשהיא תשדר גם את ההודעות שלה, לא יתנגשו הודעות אחת בשנייה, כי אם אותו תדר והודעות על אותו זמן זה משבש את ההודעות, לכן הקצו כך וכך דקות כל כמה שעות לכל תחנה לשדר את כל, שלא תהיה חפיפה בין הודעות, כן? אלא אם כן יש הודעות מצוקה, אתה יכול לפרוץ, כן? בהודעות מסוג D.
אז זה יש לי פה שאלה. לשדר ל10 דקות, אחרי 10 דקות זה נעלם התוכן? כאילו, אני לא יכול לראות... לא, המכשיר מקבל, שומר. שומר. המכשיר שומר. אתה תראה בהודעות שלך את כל ההודעות החדשות שלא קראת. כן? אז יש גם כאן סדר עדיפויות, vital, important ורוטין, ש-vital הכוונה לחיוני, מצוקה, important לאזהרות, רוטין, שגרה. אם תהיינה הודעות מצוקה, הם יישמו עם קידומת 0-0. אבל אנחנו כבר מגיעים לאיך נראית הודעה. אבל לפני זה, במכשיר עצמו, בנאבטקס עצמו, אני יכול להגדיר כמה דברים. קודם כל, אני יכול להגדיר מאיזה תחנות אני הולך לקבל את זה, את ההודעות. רצוי לשמור את כל התחנות פתוחות, כי אם אתה מפליג ואתה עובר בין אזורים שונים, אם אתה מפליג באותו אזור, אתה יכול להגיד, אוקיי, אני רוצה לקבל מ-RCC חיפה, מפורט סעיד ומתחנה בקפריסין. כן? כי אתה מפליג פה. זה מה שרלוונטי לאזור. אתה לא רוצה לקבל תחנה בספרד, למרות שזה רחוק מדי, ספרד, כן? גם את סוג ההודעה אני יכול לבחור. אלה הסוג ההודעות, ששימו לב שההודעות מסוג A, B, D ו-L, אי אפשר לבטל אותם. מה זה הודעות A, מסוג A, ותכף תבינו למה אנחנו מדברים על סוגי ההודעות. A זה הודעות מסוג אזהרות ניווט, B זה אזהרות מטאורולוגיות, L זה עוד נושא של עוד אפשרות לאזהרות ניווט, ו-D זה Distress, Search and Rescue Information, כי אם נוסיף וניצור כאן אבדל, נוסיף את E לתחזית. כן? אלה חמש סוגי ההודעות שכדאי לשמור. נגיד הודעות מסוג אזהרות קרחונים, אנחנו לא צריכים פה. כן? כל מיני סוגי הודעות. זה כתוב שבהפלגה הבינלאומית מומלץ להפעיל אותו אפילו 6 שעות לפני היציאה, כדי שבטוח אני אקבל את ההודעות הרלוונטיות מתחנות החוף. כן? יפה, אז מה עשו לעולם בעצם? חילקו אותו ל-16 אזורי ניווט, כל העולם. אתם רואים כאן את, הנה אפריקה, אירופה וכולי, האמריקות, 16 אזורי ניווט. אם אנחנו נסתכל פה על אזור הים התיכון, הוא נקרא נברה 3. כן, נברה 3. זה אזור הניווט של הים התיכון. בכל אזור ניווט כזה אפשר להגדיר עד 26 תחנות חוף. ככה בעצם ייצרו איזה כיסוי של תחנות חוף לאורך כל החופים בעולם. ואם אנחנו נעשה רזולוציה על ישראל, אנחנו עדיין בנאבטקס, כן? אז בואו נסתכל פה, הנה ישראל. כל הנקודות האדומות אלה תחנות החוף הפזורות באזור הים התיכון, כולל הים השחור, בערך 16 תחנות. חיפה, יש לה תחנה. סייפרוס יש התחנה, והנה אסמאעיליה, פורט סעיד, גם יש התחנה. גם לכל חלק שאחראית עליו תחנה, נתנו שם. לדוגמה, לחלק הזה שקרוב לישראל, נתנו את השם מסע צלב, קרוסייד. חלק שקרוב לנילוס, דלטה. הנה טאורוס, החלק שקשור, אלה בערך האזורים שלנו. כן? ואפשר הלאה והלאה לראות איך קראו לכל האזורים כאן לאורך הים התיכון. בסדר? הקוד של התחנת חוף בחיפה, האות קוד זה P. הנה P. לדוגמה, סייפרוס זה M. אסמאעיליה X. אז אני יודע ההיגיון אומר ככה, כל אזור כזה חילקו עד 26 תחנות חוף. מ-A to Z. to Z. יש 26 אותיות בשפה האנגלית. עכשיו כשאנחנו נראה איך מקודדת הודעה, איך בעצם אני יכול להבין ממי קיבלתי ומה סוג הודעה, אתם תבינו. אז אם מסתכלים ככה מקבלים הודעה בנאבטקס, כן? זה מתחיל בזולו צ'רלי, ואז זה תחילת ההודעה, שימו לך, ואז הנה הקוד של ההודעה. האות הראשונה, P זה תחנת חוף. P באזור שלנו בנברה 3 זה RCC חיפה, P. A זה סוג ההודעה. A לצורך העניין אמרנו navigational warning, אזהרת ניווט. 99 זה כבר מספר הסידורי שהיא קיבלה.
אז האות הראשונה מציינת את אות התחנה המשדרת, האות השנייה סוג ההודעה ומספר ההודעה. כן, מקבלים גם זמן שידור, הנה, 23 באפריל 2011, באפריל 2011, לא, זה תאריך בזמן השידור, זה סוג ההודעה, זה גוף ההודעה. אוקיי, פה לדוגמה הוא אומר דרילינג, תמר 3, לא יודע, אפשר לקרוא כאן ולראות מה בדיוק תוכן ההודעה, מפני מה היא מזהירה, ותמיד בסוף ההודעה יש NNN, סוף ההודעה, וגם מה אחוז השגיאות שקיבלנו בהודעה. פה זה 2%, זה אומר שאין הרבה שגיאות כאן. אבל אם יש כל מיני סימונים לא ברורים, אני לא מקבל את ההודעה הנקית. כן, אז הנה, מה מציין הקוד MA33? אמרנו, שם תחנת החוף, סוג ההודעה והמספר הסידורי. ד' אבל זה לא התרעת DSC, אנחנו לא ב-DSC. שום תשובה נכונה נראה לי. נו, באמת. נראה לי שום קריאה. עוד קריאה של אוניית רדיו טלפון, לא. קוד זיהוי של הודעת נאפטקס? כן? נו, מה אנו עושים? משהו בקצרה מדי, לא נראה לי מסתפק. מה אנו עושים? M זה באזור בין אברה 3, אגב M זה קפריסין. A זה הודעת אזהרת ניווט, מספר 33. כן, הודעות מצוקה שמופיעות בפלט הנאפטקס. מה הכי מיליוני פה? קודם כל זה מופיע בנאפטקס, זה אומר שרק תחנת חוף שלחה את זה. זה לא יכול להיות שכלי שיט שולח בנאפטקס, רק תחנת חוף. כלי שיט יודע לקבל את ההודעה. מה אתם אומרים? יכול להיות. כן, בית נראה אפילו עוד יותר נכון. מקורן, קודם כל, זה מקום בתחנת חוף. תחנת חוף עשתה רילי, או רוצה להודיע, קיבלה את ההודעת מצוקה, והיא מעבירה אותו לשאר כלי השיט בחיפושים, אחרי כלי שיט שיכולים לעזור. אוקיי. נאפטקס. דיברנו על ה-EPIRB, קצת. אז בואו נדבר טיפה יותר מה זה EPIRB. קודם כל זה המכשיר הזה. רואים אותו? המכשיר הזה יש לו אנטנה, והוא משדר בתדר של הלוויינים. כן, הוא משדר ללוויינים, הוא יכול גם לשדר למטוסי חיפוש, 2 תדרים. כן, עוד לא הגענו תדרים. יפה, מרגע שאני מפעיל אותו, אני בדרך כלל משהו, מתי מפעילים אותו, שנטשתם לחלילה וחס את הסירה, ואתם יושבים בתוך אסדת הצלה. אתם זורקים אותו למים, יש לו חוט בדרך כלל, והוא נקשר אליך, הוא צף מאחורינו. הוא מתחיל לשדר 48 שעות רצוף, את האות מצוקה, את הדיסטרס ואת ה-MMSI שלך. זה כל מה שהוא משדר. יש רק את המקלט, יש רק למטוסים? את המקלט. לא, ללוויינים. איזה לוויינים? קוספס סארסה. מה זה הלוויינים האלה? זה לא הלוויינים האלה שמסתובבים, זה לוויינים שהולכים מדרום לצפון וחגים מסביב לכדור הארץ דרך הכתבים. כן? ותראו, יש 1, 2, 3, 4, כמה וכמה, וביחד הם בעצם מכסים את כל כדור הארץ. מי יכול לקבל את המיקום, את הקלט של המיקום? זו שאלה טובה, אז בואו ננתח את זה. כל מה שהוא עושה הוא לא משדר מיקום. הוא לא משדר מיקום. הוא משדר אות, שעליה מאופנן ה-MMSI שלך. הוא צרוף כבר במכשיר, כן? בואו נראה אם זה ייפתח לנו. הוציאו את זה מכאן, אבל זה משחרר הידרוסטט. אוקיי, זה אמור להיות כאן בפנים. איך שאני פותח זה אף. בבקשה. EPIRB, עם החוט לקשור אותו לאסדה, ואז שנפעיל אותו, 48 שעות עובד.
משדר את ה-MMSI. מי קולט אותו? לווייני הקוספס סרסה, הלוויינים הקוטביים. מקבלים אותו, והם אמורים להחזיר את מה שהם קיבלו, לשמור אותו עד שהם בטווח מול תחנת חוף, והם מחזירים לתחנת חוף. התחנת חוף עושה את האיכון. מתי שיש להם קליטה, כן. כמה לוויינים קלטו, שידרו, עכשיו שימו לב שהמזהים מיקום על פי הסד דופלר, תופעה פיזיקלית של עיוות בגלים בגל שלו, שנוצר מעקב התנועה העצמית. לדוגמה, אם אתם מכירים כשעובר אותנו אמבולנס, כשהוא בא אלינו התדר נשמע יותר צפוף, וכשהוא הולך זה הופך כאילו עם התנועה שלו ועם השידור של הזה, זה כאילו מעריך את הגל. כן, זה תלוי לאיזה כיוון התנועה. לפי הכיוון תנועה וההיסט דופלר אפשר בסופו של דבר עם הצלבה של כמה נתונים להגיע בקירוב טוב של עד כמה מיילים איפה אתה נמצא בים. הוא גם קולט, הוא קולט אבל על תדר אחר, הוא קולט על ה-121. לא מהלוויינים. הנה, שימו לב. הוא משדר על 406 מגה הרץ ללוויינים, וגם למטוסי חיפוש על 121.5 מגה הרץ. בסדר? float free. משתחרר וצף. אלינו. אם לא תקשרי את זה. היו יודעים בדיוק איפה הם. ואז היה אפשר לעשות... לא, הטיטניק טבע, לא? זה לא מונע תביעה, זה עוזר לחפש אותך. ברגע שהלוויין קלט, שידר לתחנת חוף, כמה לוויינים קלטו, שידרו, עשו איכון, התחנת חוף מתחילה לחפש. קודם כל, מזהים מי זה כלי השייט, לפי ה-MMSI, 428, וואלה, כלי שייט מישראל. מתקשרים תחנת חוף בישראל, תקשיב, יש פה MMSI של תחנה של... ואז מזהים מי הכלי השייט, ואז רואים מי בסביבה יכול לעזור, ואז יש לך תעשה חיפוש, זה מערכת ה-GMDSS כבר. זה חלק ממנה. יכול לחזור רגע, על איך מזהה מיקום אבל? איך הוא מזהה את המיקום? כן. הוא לא מזהה. כל מה שהוא עושה הוא משדר אות. אות, יש כאלה אגב שיש בהם GPS מובנה, וזה אין GPS מובנה. זה IRB, GPS, פה אין. יש פה, דווקא כן, פה זה GPS IRB. דווקא כן, יש לו מקלט GPS, פה הוא גם משדר את המיקום. אבל רוב אלה, לדוגמה באחדות שלנו שהם טיפה יותר קטנים, הם לא משדרים מיקום כי אין בהם GPS. פה אתם רואים, כן יש GPS. אלא מה שהם עושים, הם משדרים את ה-MMSI, והוא נקלט בלוויינים, ועל ידי חישוב היסט דופלר, אוקיי? חישוב של היסט דופלר, יודעים למקם אותך. עכשיו זה לא רק לוויין אחד, הוא קלט אותך, הוא מצא תחנת חוף, משדר אליה את מה שהוא קלט, עוד אחד קלט אותך, בעצם עושים איזה איכון משותף, כדי לדעת איפה אתה נמצא, תוך כמה שעות צריך לדעת כבר בקירוב טוב איפה אתה נמצא. ואז נתחיל מערך חיפוש בהצלה אליך. הנה, 9 לוויינים שמסתובבים ככה, אחד כאן, קוספס סרסה. אז לוקח כמה שעות להקן את המיקום? זה לא יקרה בבת אחת, כן. יכול להיות שהוא קלט אותך והוא עוד לא ראה תחנת חוף להחזיר אליי, הוא צריך להסתובב קצת. הלוויין, עד שהוא מחזיר את זה לתחנת חוף. בעלת מנגנון שחרור float free, אגב זה אם הוא מקבל מים הוא קופץ, וזה גם אם אני לא הפעלתי אותו, יש פה איזה מנגנון של סגירת מעגל במגע עם מים, הוא יתחיל לפעול כשהוא בתוך המים, הוא צף ככה, הוא צף עם האנטנה למעלה, אבל כדאי לקשור אותו אליך כי אחרת אתה מאבד אותו, אז מישהו יגיע אבל אתה לא נמצא שם. הנה נקשור אותו לאסדה ונמקם אותו בקו מים, קו המים, מרחב פתוח לשמיים. באלו מכשירים מערכות מנוצלת תופעת דופלר. שאלה מה נבחן? מה זאת תופעת דופלר? זה התופעה שיש עיוות בגל האלקטרומגנטי אם אתה בתנועה, או אם מישהו בתנועה.
מה שמתרחק ממך זה מעריך את הגל שלו כביכול, זה מה שאתה שומע. מה שמתקרב אליך, פתאום יש גל יותר קצר, כי גם המהירות שלו אליך, אתה מדבר על מהירות, כן? זה אם גל קול עובד טוב, כי גל קול, אין לו מהירות גבוהה, יש לו 300 מטר בשנייה. אתה שומע את הסירנה באה אליך, מתקרבת אליך חזק חזק, ואז שהיא מתרחקת, פתאום הגל שלה מתארך, כאילו מתרחק. בגלל המהירות העצמית של מקור השידור. הכוונה היא לווייני הקומפס, סמן את המשפט הנכון ביחס למסועת. אני אאמר על בית. את מאמרת על בית. בלי לקרוא. אינה מותרת בספינה לשייט חופים. משוואה הכי ארוכה, אתה יודע, הוא צוחק ומכיר אותי. יש זה? אז א'. מה אתם חושבים על דווקא על... התשובות הכי ארוכות, זה די תופס. לא רוצה להגיד את זה? זה הכי ארוכה. אוקיי, מה זה הסארט? הוא בעצם נלווה לדבר הזה. הסארט, אגב, זה סימן מצוקה, אוקיי? הסארט, גם הוא סימן מצוקה. איפה זה נמצא ביחדה, אגב? הוא מאובטח בדרך כלל על אחד הקירות. אני לא ראיתי את הדבר הזה, לא ראית? לא ראיתי. אז תראי, זה נמצא שם. בתוך זה הקירות, תלוי. פותחים זה תלוי, לא, תלוי בדרך כלל מעל המכשיר ניווט. אם זה לא נמצא, אולי יורידו את זה. אבל בטוח שבהפלגת חו"ל חייבים לקחת את זה. אני חושב שראיתי על היחד שלנו. סארט, Search and Rescue Transponder, הוא עוזר בעצם לכלי שיט שמחפש למצוא אותו. איך הוא עושה את זה? הוא מחזיר הד מקם אקטיבי. זה אומר שהוא מקבל, שאני מפעיל אותו על סטנד-ביי, תולה אותו מקום, מפעיל אותו על סטנד-ביי, הוא כרגע לא עושה כלום. בגלל שהוא חש אורך גל של מקם פוגע בו, ומקם זה מעין אנטנה מסתובבת שסורק את האזור לפי ההחזרים אליה יודעת למקם, כן? כשהוא מרגיש שפוגע בו גל מקם, זה מכניס אותו לאקטיבציה. הוא משדר בעצמו גל באותו תחום תדרים, שאפשר לראות אותו על המקם שמחפש. עוד לא, עברתם כבר על מקם, נכון? אוקיי? אז כשאני מפעיל אותו, יש לו סוללה שמתאימה בדיוק ל-96 שעות, בסטנד-ביי. אם פוגע בו גל מקם, הוא נכנס ל8 שעות עבודה. כן, אפילו אם עברו כל ה-96 שעות. אם הגעת לקצה של 96 שעות, הוא יתפקד 8 שעות. זה אמור להיות מספיק זמן לכלי שיט מחפש לאתר אותך. כן? אומרים שאנחנו לוקחים את הסארט בנטישה, אנחנו גם נתלה אותו במקום הכי גבוה על האסדה ונכניס אותו לסטנד-ביי. אוקיי? למה 8 שעות אמורות להספיק? שימו לב שטווח הקליטה במקם הוא לא גדול, 8 מייל. להגיע תוך 8 מייל לכלי שיט הגיוני זה שעה. אז 8 שעות בטוח יספיקו. לא הבנתי, מה הוא עושה? בוא נראה עכשיו מה הוא עושה. זה מקם שמחפש. ככה נראה מקם. הספינה באמצע ומסביבה נבנה איזה עולם מעגלי. כשאתה במרחק 8 עד 5 מייל ממכשיר סארט שמחפש את שקורא לעזרה, מופיעים 12 נקודות על המקם המחפש בכיוון של הסארט. לא, זה לא צרוף בתוכנה, זה איזשהו גל, איזשהו מבנה של גל שמגיע אליך. כן, עכשיו, אם אתה 5 מייל וקצת פחות, באזור 5 מייל, פתאום זה כבר לא נקודות, אלא זה קשתות. אתם רואים את הקשתות האלה? זה אומר לי כמקם מחפש שאני מתקרב אליו. כבר אני במרחק 5 מייל. ובסוף, במייל האחרון כבר יש עיגולים מסביבי לגמרי, אני נורא קרוב אליו. תראו איך זה נראה פה. הנה הקשתות, במרחק פחות מ5 מייל,
והנה העיגולים המלאים שממש התקרבתי. בעצם זה מכוון את המקם המחפש אליי, זה מנחה אותו לבוא לעזור לי. בסדר? כיצד להתעורר מכשיר סארט לפעולה? אחרי שהפעלנו אותו על סטנד-ביי. איך הוא מתחיל? לא, סטארט. זה מחזיר את מקם. מה מכניס אותו לפעולה? הנה, ד' רק כאשר מקם, ב-X-band, שזה תחום תדרי ה-X, מפעיל אותו. כשהוא מרגיש מקם מחפש, הוא מרגיש את הגל, אורך גל של מקם שמסתובב באזור, הוא נכנס לעבודה והוא שולח בעצמו את האות המנחה. עד אז הוא לא בעבודה? עד אז הוא בסטנד-ביי, הוא בשקט. 96 שעות הוא יהיה בשקט. ברגע שהוא מצא אותו, יש לו משהו. ברגע שפוגע בו גל מקם, מופיע צפצוף, אות קולי, ונדלקת איזה נורת חיווי. אתה, בתור אחד שנמצא על אסדת הצלה, קופא מקור, אתה שומע, אתה מתחיל להיות שמח. וואלה, המכשיר התחיל לעבוד, יש פה מקם שמחפש אותי. כן, זה יכול להיות גם מקם של מטוס חיפוש. ואז הם באים אליך, אתה לא עושה כלום, אתה רק נדאג שהוא יעבוד, שלא יפול לך למים. מישהו אחר, הוא נכנס לפעולה, עד עכשיו הוא היה בסטנד ביי. מה ניתן לחשב מגילוי של סארט על מסך המקם? זה אלמנט של מרחק, כן? אמרנו, 8 מייל פלוס זה 12 נקודות, 5 מייל זה קשתות, חצי קשתות, ופחות ממייל זה הופך להיות עיגולים. מאפייני ציפה. מאפייני סארט. חד משמעית. מה ההבדל בין הסארט למשיב הד מקם פסיבי? מה שיש בסירות, מעין כאלה זוויות של מתכת, קבועות, כל מה שהן עושות זה רפלקציה על הגל, עוזרות אותו קצת. הם לא סימן מצוקה, הם נועדו כדי שיראו את הספינות יותר מרחוק, אז יש להם איזה גליל או מחזיר את מקם פסיבי, לא אקטיבי. הסארט הוא אקטיבי כי הוא שולח גל בחזרה כשהוא מרגיש את גל המקם. הראשון אינו משדר ואילו השני משיב בשידור ונכון, השני משמש רק מצוקה, כן, ד'. אוקיי. עכשיו אנחנו ניגע, נראה לי, במכשיר האחרון, שהוא קשור למערכת GMDSS. הוא עדיין לא חובה בכלי שיט בגודל שאנחנו מסתגלים עליהם, אבל הוא כן חובה בכלי שיט מ-300 טון, מעל 300 טון, או מסחריים המסיע נוסעים. והכוונה היא ל-Automatic Identification System, זה מכשיר שאני יכול לקבל תצוגה ויזואלית יפה בצורה הזאת, או נגיד במסך מקם, על כל כלי השיט בסביבה, וגם אני מקבל את הנתונים על כלי השיט, איך קוראים להם, לאן הם מפליגים, מה המהירות הפלגה, מה כיוון הפלגה. בעצם אני מקבל תמונת מגרש בטווחי הקליטה של כלי השיט שמחוברים לאותה מערכת. אגב, זה בא מענף התעופה. זה מרגיש לי שכל המכשירים בערך עושים אותו דבר. לא. זה נותן לך תמונת מצב סכנות התנגשות. זה מצוקה, אני עכשיו הפעלתי אותו, אני צריך שיבואו לעזור לי, אני באמצע האוקיינוס. באזורי A3, אגב, הוא טוב, הוא גם ל-A1 טוב. מכשיר קשר זה לדבר עם כלי שיט אחרים, לדבר עם תחנות חוף, לשדר מצוקה ב-DSC. כל דבר נועד, אולי יש חפיפות בין המכשירים, אבל הם עוזרים. הם נועדו לשפר את בטיחות השיט ומניעת התנגשויות. כן, אז בעצם הוא עובד על שני דברים, הוא עובד גם על תקשורת לוויינית,
והוא עובד גם על בעצם GPS, הוא עובד גם על מערכת קשר, VHF, כן, ב-VHF הוא מקבל את הנתונים של כלי השיט האחרים, ועל הצ'ארט לוטו הוא מציג את זה על מפה, שאנחנו יודעים בדיוק איפה זה נמצא, איפה כל אחד נמצא. אתה יכול להיות במצב קליטה ושידור, מה אתה משדר בעצם, מה המכשיר משדר? הוא משדר את הנתונים שלך. כל 2 עד 10 שניות הוא משדר מיקום, כיוון הפלגה, שם, ממסי, הכל, משדר. וכשהוא קולט, הוא קולט הנתונים מהכלי שיט האחרים. אתה יכול להיות רק במצב קליטה, אגב, כאילו לראות תחת לרדאר, לראות את האחרים, אבל הם לא רואים אותך. הוא קולט את השאלות של האחרים, אבל הוא משדר אליהם. כן, זה אפשרות. באמת, כן, נגד פיראטים. נכון, כלי שיט של המחבים. כן, מה הוא משדר כל 2 עד 10 שניות שאני במצב שידור, מספר MMSI, מה המצב שיט שלי, אני בדרך, לא בדרך, מיקום, מהירות ביחס לקרקע, ספיד אובר גראונד, קורס אובר גראונד, נתונים מ-GPS, נתוני קורס התנגשות, גם ETA, מתי אני אגיע ליעד, אתם רואים פה כל מיני כלי שיט, זה מולבש אגב על מקם. זה גם שודר בגלי רדיו. הכל גלי רדיו. השאלה איזה תדר הם. כל פה גלי רדיו. כן, גם ללוויין זה גל רדיו. גל אלקטרומגנטי, בוא נגיד. מה נגיד הטווח של השידור? מה הטווח? כמה עשרות מיילים. כמה עשרות מיילים מסביבך. כי אתה צריך דבר שידור של VHF. בית הנתונים. וזה משולב. מי שולח לך את הנתונים על הסירות האחרות? כל סירה שולחת לחלל העולם. היא שולחת. קיבלת, לא קיבלת. אם אתה במצב שידור, אם אתה במצב רק קליטה, אתה לא שולח כלום, אתה רק מקבל את הנתונים. מה זה מיוחד שפשוט זה שולח את הנתונים, אני שולח גם את מה שיש ב-GPS שלי, כן. זה שולח לעולם. גם מי אתה? וזה נותן תמונה מאוד טובה של מצב כלי השיט בסביבת ההפלגה היחסית קרובה אליך. אתה גם יכול לראות מבעוד מועד אם מישהו עולה, אם יש מצב התנגשות עם מישהו שהוא אפילו 20 מייל ממך, אתה יכול לראות אם יש איזו סכנה מתישהו. זה כלי מאוד טוב כשאנחנו מפליגים נגיד בחו"ל או בים פתוח לקפריסין, ה-AIS, כל זה להתבונן בו. יש אפילו התראות. אז אתה יכול להתריע אם יש כלי שיט שנכנס 3 מייל ממני, תתחיל לצפצף. ואז זה מעיר אותך אם אתה, או משהו, אם לא שמת לב בלילה לאורות של... אתה ישן אלגיה, אתה רק בדיוק, שיעיר אותך. גם הקם אגב, זה היה חתום. כן, עוד דרך לראות, עוד דוגמה למכשיר AIS. עם כל הנתונים, אגב, אם אתה הולך ושם את עצמך, על הציור, על התמונה של הכלי שיט השני, פתאום נפתח מהן תפריט, מהו, מי הוא, לאן הוא מפליג, אותם נתונים שהוא שולח כל 10 שניות. יפה, מהי אז מטרה של המכשיר הזה? נכון. הכל, אם התחלנו בבטיחות השיט, במניעת התנגשויות, אז ככה גם עושה. להגביר את בטיחות השיט. אין תאריך. אני אומר ככה. המשך יבוא. קודם כל, תאריך זה מולטניה, אבל אתם כאילו חייבים